בוקר טוב. אנחנו עם הבשורות המשמחות לבוקר הזה. שחרורם של שניים מחטופינו בפעולה הירואית בלב רפיח הלילה. כוח מיוחד של שבק וימם מצליח לחלץ את פרננדו סימון מרמן בן 61 ולואיס הר בן 70 שנחטפו על ידי חמאס לרצועת עזה מניר יצחק בשבעה באוקטובר. הם מצליחים להגיע ארצה באמצעות מסוק לאחר פעולה הירואית בלב רפיח בשכונת שבורה. הכוח בעצם המחלץ הושט על הבית בשעה אחת, עולה לקומה השנייה במבנה, מצליח לחסל את שלושה המחבלים ששמרו עליהם ומביא אותם חזרה ארצה. במהלך פעולת החילוץ הזאת אנחנו מדברים על חילופי אש משמעותיים גם במרחב וגם באזור המבנה ממנו הם חולצו. סך הכל לפי דיווחים ערבים יש למעלה מ-70 הרוגים בכל האירועים הללו לצד הערבי. לכוחותינו אין נפגעים מלבד לוחם אחד שנפצע באורח קל בעת שנפל בזמן החילוץ. אין לנו נפגעים לא מירי ולא ממצאי לחימה אחרים. סך הכל אפשר להגיד שגם מצבם של שני החטופים מצבם יחסית טוב, הם אמנם מעט שושים, אבל הבדיקה הרפואית שבוצעה להם בבית החולים שיבה מעלה שהם נמצאים יחסית במצב טוב.